נתת צדקה. אתה נתת צדקה? הוא נתן לך כסף, נתת צדקה. לקחת טרמפ יהודי אחר. ברור למה אתה חאות, הוא נותן לזה ככה טרמפ. על מה מגיע לנו שכר? כך אומר חובת הלבבות. כל דבר שעשינו בחיים שלנו, אחים יקרים, כל דבר שעשינו בחיים שלנו, זה בעצם מתנה מבורא עולם. לבוא ללמוד תורה, אפילו לחזור בתשובה, אם לא בורא עולם פותח את הלב, שהדברים ייכנסו לך בתוך הלב, לא זז כלום. אז על מה אנחנו יכולים להגיד, ריבונו של עולם, אני עובד אותך, אני משמח אותך. התשובה היא אחת ויחידה, אחים יקרים. אנחנו פה, כל התפקיד שלנו זה לרצות. מה זה לרצות? אם אתה רוצה, אתה תשיג. אתה לא רוצה, לא תשיג. אם יש דבר בחיים שלכם שלא השגתם, זה לא רציתם באמת. דוגמה הכי קלאסית לבן אדם שרוצה להתחתן. רוצה 100% בטריה. يعني كل دي ان اي שלו אתה מוציא לו בדיקת דם מוציא לך אני רוצה להתחתן כל מה אותו רוצה להתחתן כן איזה בחורה שאתה לא מביא לו חוטף אותה אומר לה אני ואת עד 120 נסתדר עם רגל בלי רגל לא משנה מסתדרים הוא רוצה להתחתן סליחה זה לא היה זה כן בלי לפגוע באף אחד עכשיו, מה קורה לבחור שחצי רוצה להתחתן? הוא רוצה להתחתן, אבל, שחיי הנישואים שלו ייראו כך, זה מה שהוא רוצה. אז כאן כבר אומר לך הקדוש ברוך הוא, אין לך רצון מלא, את החלק שלך בתפקיד לא מילית, אתה לא באמת רוצה. מי שפה רוצה להיות תלמיד חכם, רוצה, מטורף, רוצה. רוצה באמת, אין בדבר בעולם שיעצור אותו. מי שפה רוצה להיות מיליונר בטירוף, אין דבר בעולם שיעצור אותו. מי שרוצה להיות ראש ממשלה בטירוף, אין דבר בעולם שיעצור אותו. לא אני אומר את זה. חז"ל אומרים, אין דבר בעולם שעומד בפני הרצון.